בעזרת השם נעשה ונצליח, שרענן ברחמה וירווח, שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו בחסדי השם יתברך נדבר היום על חיים של אמונה, איך אנחנו יוצאים למעשה מהגלות לגאולה. כי הרבה אנשים מדברים אמונה, אבל לא הרבה חיים אמונה. אנחנו יודעים לדבר מאוד מאוד יפה, אבל בשורה התחתונה אנחנו לא באמת חיים אמונה פשוטה ותמימה והקדוש ברוך הוא. אנחנו לפני פסח, ובידוע שביציאת מצרים רק 20% יצאו ממצרים בלי לשאול שאלות. רק 20% לקחו את המצות ביד ויצאו ליד, לא נודע. לא יודעים, לאן יוצאים למדבר? בלי שאלות, בלי חקירות. ואנחנו למעשה, אנחנו יוצאות רק לסוף שבוע כמה שאלות אנחנו שואלות, נכון? על איזה בית מלון, ואיפה אני אשן, ומי יהיה, ולמה, ואם יש לי בריכה מחוממת, ואם יש הפרדה, ומה האוכל, ומה סוג האוכל, ומה הכשרות, ותתתתתת, מלא שאלות. אבל רק 20% יצאו במצרים, למה? בלי לשאול שאלות. אנחנו הולכים אחריך הקדוש ברוך הוא, לאן שאתה לוקח אותנו, איפה שאתה שם אותנו. ובעזרת השם יתברך, הם אלו שזכו למעשה בפועל לצאת לגאולה. אני מדברת על גאולת מצרים. אז אומר לנו הבעל שם טוב הקדוש, המאמין בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, שכל מה שעובר עליו קטן וגדול, ולא רק אומר את זה, אלא חי את זה, והכל בדין של השם ובסיבת חטאו, ומתמלא חרדה מהשם, מיד מוחלים לו. אני חוזרת. מי שמאמין בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, שהכל נגזר עלינו משמיים, הכל אך ורק בחתימתו של הקדוש ברוך הוא, שכל מה שעובר עליו קטן וגדול, מה זה קטן וגדול? זה אומר מכה אפילו הכי קטנה באצבע. זה אומר איזושהי פטריה אפילו הכי קטנה ברגל. לא יודעת, משהו הכי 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 פשוט והכי קטן, איזשהו אבן שנתקלתי בה. קטן וגדול, שלא נגיע חס ושלום לגדולים, קטן וגדול, ולא רק אומר את זה, אלא חי את זה, והכל בדין של השם ובסיבת חטאו, ומתמלא חרדה מהשם, מיד מוחלים לו. לפי הבעל שם טוב הקדוש, בנות יקרות, מה זה אמונה? זה לדעת שהכל בדין של השם ובסיבת חטאי. ואם אני רוצה שיסלחו לי, אני צריכה להתמלא חרדה מהשם ולדעת שמי שאשם בשורה התחתונה, נכון שאנחנו עוזבות את העולם הזה, כל אחד מקבל את חשבונית בסוף. אתה משב במסעדה, בסוף יש חשבונית בסוף. אתה עושה עבירה, בסוף יש חשבונית. את הולכת בלי גרביים, יש חשבונית בסוף. את מדברת לא יפה, יש חשבונית בסוף. את מרשה לעצמך לראות דברים אסורים, יש חשבונית בסוף. יש חשבונית בסוף. אז אומר הבעל השם טוב הקדוש, מה זה אמונה? לדעת שהכל מהקדוש ברוך הוא, ובדין שלו, אבל בסיבה של החטא שלך. אתה השם. אין בלבול אצל הקדוש ברוך הוא. וזה משהו שהוא צריך להבין אותו בשורש שלו. אני מסובר כשרבקה יולדת את התאומים, את יעקב ואת עשיו. אז כמו שלמדנו בהקשר אחר, ויקרא שמו יעקב. שון יחיד. ויקראו שמו עשיו. יעקב זה ויקרא. ויקרא שמו יעקב. כשעשיו מדובר, ויקראו שמו עשיו. אומר הכלי יקר, כשיש לאדם צרה, כשיש לאדם לא על אף אחד מישראל בעיה, אתה צריך לדעת שתי הנהגות, או שאתה עשיו או שאתה יעקב. או שאתה עשיו או שאתה יעקב. מה הדרך של עשיו? מלחמה. מה הדרך של עשיו? כוחי ועוצם ידי. מה הדרך של עשיו? הרבנית, אני מתגרשת היום. זהו, גם אני ברבנות פותחת תיק. אין לך מושג כמה טלפונים כאלה אני מקבלת. אני היום פותחת תיק. מה הדרך של עשיו? הערבים אשמים וכהנא צדק, ודאי. זה הדרך של עשיו. את מה הוא רואה? את המקל. הוא לא שם לב, היא מחזיק את המקל ביד. זאת הדרך של עשיו. מי השם שיש פה בורה? עירייה, ואני הולכת לתבוע את העירייה. יש חוסר צדק מה שקורה פה. חוסר צדק. עשיו, אין צדק. זה עשיו. זה עשיו, בנות יקרות. זה עשיו. איך אנחנו יכולות כנשים מאמינות, כנשים ששמות כיסוי ראש, כאדם שהוא חובש כיפה, שאתה מחזיק מעצמך יהודי שאומר תורה ומצוות, אתה חושב שהערבים אשמים במצב שלך, ואתה לא מפנה אצבע אחת מאשימה כלפי מי? כלפי עצמי. הרי פרשת בחוקותיי כתוב ככה, היא בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם. מה זה ועשיתם אותם? זה לא המלצה. זה לא המלצה.
כמו שמישהי אמרה לשבוע בשיעור, שבת לא, לא מסתדר לי כל כך. תראה, זה חובה. אין פה משחק, אין פה ביניים, אין פה אולי, אין נדמה לי, אין אולי להיות צנועה. זה חובה, זה ציווי של הקדוש ברוך הוא. אומר לנו השם במפורש בתורה הקדושה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם. הווה אומר, לא להיות דתי בלב, לעשות את זה בפועל. וחרב לא תעבור בארצכם. אם החרב עוברת, אם יש פיגועים, אם יש נרצחים, מה זה אומר? שאנחנו לא באמת הולכים בחוקות של השם. הערבים זה רק מקל, הבור של העירייה זה רק מקל, בנות יקרות, הדלקת אוזניים, לא אף אחד מישראל שיש לילדה שלי, זה רק המקל של השם, אולי להסביר לי שאני צריכה תיקון כלשהו, שאני צריכה להתחיל לקחת אחריות. הדרך של עשיו, אני מגייס עכשיו את כל החיילי מילואים ועושה למלחמה עם חמאס, זה דרך של עשיו. לא שאנחנו לא צריכים לעשות פעולות, ההשתדלות ודאי שצריך לעשות, אבל קודם כל חייבים להיות בדרך של יעקב. מה הדרך של יעקב? אשתם יושב אוהלים. דיברנו בעבר, מה זה אוהלים? אותיות אלוקים. אשתם יושב אוהלים. מה זה אשתם יושב אוהלים? יש לך צרה, יש לך בעיה, כנס לאוהל. מה זה כנס לאוהל? כנס, תפשפש במעשיך. פשפש במעשיך, תבדוק טוב, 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 למה וכמה ואיך ומדוע ואיך זה יכול להיות שהילד שלך חולה. איך זה יכול להיות שכואבות לך רגליים? איך זה יכול להיות שחס ושלום נדבקת בקורונה? למה? לא בגלל שהיית ליד מישהו שהיה בלי מסכה. בגלל שקדוש ברוך הוא החליט, כי מה זה אמונה? בסיבת חטאו. מי השם? אני. אני, בנות הדרך של יעקב. מה זה יעקב? אשתם יושב אוהלים. אני לא רבה עם אף אחד. לא נכנס למלחמה עם בעלי בכלל. לא יחסת עם מלחמה בכלל, לא עם חמותי ולא עם דוד שלי ולא עם הבנק שלי, לא עם אף אחד בכלל. אני נכנסת לאוהל ואומרת, למה באה לי הצרה הזאת? לפשפש במעשה. זאת אמונה, בנות. אמרנו מזמן ואהבה. מה זה הדרך של הבעל שם טוב הקדוש? דע מה למעלה ממך. דע מה למעלה ממך. תדע מה שנגזר עליך מלמעלה, זה רק ממך. זה מההתנהגות שלך. זה מההתנהגות שלך, זה מהפה שלך, זה מהכללות שלך, זה מהגאווה שלך. זה רק בגלל שאת לא יודעת להתנהג כמו יהודיה, זה מהחוסר דרך ארץ שלך, מהחוסר כבוד שיש לך. מי שאנחנו מדברים על רבנים ונכנסים למחלוקת, מי שאנחנו מזלזלים אחד בשני, תאנחו מהיום עד מחר, אוי שמתי יבוא משיח. זה גם עוד דבר אחד שהוא כל כך, אתם לא מבינות אפילו את השורש, כי אנחנו למעשה היום נוצר מצב שאנחנו עובדים את העבודה הרוחנית שלנו בשביל לזכות לגאולה. בנות, אני אומרת לך, מכילה מראש, מכילה, מכולה, ואולי אני טועה. אנחנו צריכים לעבוד בכדי לעבוד את השם. לשם שמיים. אני אזכה, לא אזכה, זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. איך זה יכול להיות שאנחנו עובדים רק בשביל משיח, בשביל לראות משיח? אז אני לא אראה משיח. אבל אני אעבוד את השם. אני עבד של השם, אני שפחה של השם, אני אצליח להגיע סוף סוף לדבקות, לענבה בקדוש ברוך הוא. בנות יקרות, כל היום אנחנו נהנחות, אוף משיח, אוף משיח, אוף משיח. מה עשית בכדי להביא את המשיח? איזה לב ניקית בכדי להביא את המשיח? מתי נכנס לאוהל של יעקב אבינו ואמרת, אבא, אבא, היום נהרגו 5 אנשים בגללי, בגלל חוסר צניעות שלי, בגלל שלא מכבדת את בעלי, אבא, היום נהרגו אנשים בגללי, בגלל שאני לא יודעת להתנהג, כי אין לי טיפה של דרך ארץ, כי אני עדיין כל כך כעסנית. כי אני חושבת שכולם עובדים אצלי, כי אני יושבת בשיעור תורה ואני מפריעה, כי אין לי טיפה של כבוד לתורה. אנחנו בטוחות שאנחנו יהודיות, אז נשאלת השאלה, במה אנחנו יהודים? אם אני חושבת שהמשיח מתעכב בגלל מצעדי הגאווה. בנות, מה זה להיכנס לאוהל? המשיח לא בא בגללי. כי אני עדיין לא מספיק עובדת אותך, אבא. אני עדיין לא הגעתי להכנעה מוחלטת. אני עדיין חושבת שחלילה אתה עובד אצלי. אני עדיין, מה לעשות? מה לעשות? כל מה שמעניין אותי זה רק חיצוניות. כל מה שמעניין אותי זה רק חיצוניות, בנות יקרות. אפילו חסד אני לא עושה לשם שמיים. שיגידו שאני ואני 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 ואני, ודאי, ברור. אם אני לא מסוגלת לשלוף את הבוהן שלי מהמיטה ושנת צהריים וללכת עם הילדים שלי לשיעור תורה, בואו נתחיל לבדוק את עצמנו. תענחי מהיום עד מחר, מתוקה. תענחי מהיום עד מחר. לא יכול להיות שאנחנו בדרך של עשיו, בדרך או שאתה עשיו או שאתה יעקב. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? את עשיו שנאתי. אני שונא את הדרך הזאת.
שאתה תולה את כל מה שקורה לך בגלל מזג האוויר. בגלל מזג האוויר, בגלל שבעלי לא מחונך, אם שלא לא חינכה אותו, מה לעשות? מה לעשות? הוא לא מחונך, הוא יצא, הבן שלי יצא בול על אבא שלו. לא קשור אליי בכלל, אני אגיד את זה בפעם המיליון בנות יקרות, הילד שהכי מעצבן אותך הוא הכי דומה לך. תכעסו עליי, תגידו מה שאתם רוצות. הילד שהכי מרגיז אותך בעולם הוא עתק הדבק שלך רק בלי מסכים. את פשוט שחקנית, הוא עדיין לא שחקן, הוא יהיה, אבל את עדיין, את שחקנית. זה ההבדל היחידי, זה ההבדל היחידי. אם את חושבת, אם יש לך דמיון, שבגלל מזג האוויר קרה לך מה שקרה לך, ולא בגלל החטאים, ולא בגלל האבונות שלך מתוקה, את רחוקה, רחוקה, רחוקה מהקדוש ברוך הוא. את בכלל לא מבינה מה הוא רוצה ממך. אם אנחנו חושבים שערבים מייסרים אותנו בגלל שהם חיות אדם, וודאי שהם חיות אדם, ולא בגלל שאנחנו התרחקנו מהחוקות של השם והתקרבנו לחוקות הגויים, אנחנו בכלל לא מבינים מה השם רוצה מאיתנו. הדרך לצאת מגלות לגאולה היא אחת, האלף. מה זה אלף? הכל זה השם. הכל זה הקדוש ברוך הוא, אבא, הכל זה אתה. למה בסיבת חטאי אני השם? אני השם, השם כי אמת עשית ואני הרשעתי. המציאות שלי, היסורים שלי זה אמת. כי אני הרשעתי, אבא. כי אני הרשעתי. לא יכול להיות שילד יורד מדרך ואת חושבת שחבר קלקל אותו. מי שלח לו את החבר הזה, את חושבת? מי שלח אותו? אולי תבדקי טוב טוב אחד מתלבשת בבית. תבדקי את ההתנהגות שלך. אולי תשימי לב אחד שופטת אנשים אחרים שירדו מהדרך. אולי תשימי לב יש לך יהירות. אולי זה היהירות שלנו, בנות. היהירות שלנו. למה אנחנו מפשפשות במעשים שלנו? איך זה יכול להיות שאני מאשימה את כל העולם? כולם אשמים חוץ ממני. זה דיקטטורה. זה דיקטטורה כפשוטו. עוד לא מצאתי את הזוג הזה שמגיע ליועץ נישואי וכל אחד מהם אומר אני הבעיה. לא מצאתי. לא מצאתי. כולם מצביעים על מי? היא אשמה, הוא אשם והיא אשמה, וכולם אשמים חוץ ממני. זה הכל. זה גלות. גאולה. את מחברת את כל המציאות שלך, כל מה שקורה לך, כולל זה שהשכינה שם לך את הזבל מול הפרצוף, כל המציאות הזאת היא לשם. כי אולי במקרה אחר, אני שמתי את ההשפעה שלי במקום אחר, לא שמתי לב בכלל, לא הייתי באיזשהו פיקניק וזרקתי משהו, זה חוסר דרך מבחינתי. אולי ישבתי בשיעור תורה ואני הפרעתי כל כך לרב או לרבנית שמדבר, וזה חוסר דרך ארץ, השם רוצה להראות לך, בואי תראי את הדרך, חוסר דרך ארץ שלך, דרך איפה? דרך השגית השפעה של השכנה מול הפרצוף שלך. מול הפרצוף שלך, ולפני שאת אומרת, איזה חוסר דרך ארץ יש לה? בואי תבדקי ותפשפשי במעשייך. זאת הדרך של יעקב, אשתם יושב אוהלים. אני יושב באוהל עם אוהלים עם אלוקים. אני עכשיו עושה פשפוש, בדיקה, זה מה שאני עושה עכשיו. סופר בגמרא על החביות היין של רב הונה, שהחמיצו לו חביות היין ואמרו לו חבריו, פשפש במעשיך. אמר לה, וכי אני חשוד בעיניכם שחלילה אני עשיתי עבירה? השיבו לו, וכי השם חשוד בעיניך שעושה דין בלא דין? הקדוש ברוך הוא, אם אתה מנקה את עצמך מחשד, מי השם? השם. תחליטו מי השם, או אני או הקדוש ברוך הוא. אנחנו פעמים חושבים שהשם עושה דין בלא דין. יש כתובת לכל טיל, יש כתובת לכל כדור, בנות יקרות. שהילד יורד מדרך, יש כתובת. הלו, הכתובת על הקיר, תתעוררי. מה יקרה? תתעוררי כבר בהתחלה. שאת מרשה לה להסתובב עם כל מי שהיא רוצה. תתעוררי שעוד בחיתולים, בטיטולים תתעוררי. אל תחכי אחר כך ותבכי. לא לבכות אחר כך. שאת מרשה לה להסתובב עם משפחה שלך, שמה לעשות? כולם חילונים. מה לעשות? לא ודאי, אמר, עם ישראל כולם צדיקים, אבל מה לעשות? זה מזהם אותה מבחינה רוחנית. מה לעשות? אחר כך אנחנו בוכים. אחר כך אנחנו צועקים לשם, ואחר כך תבוא איזה רבנית, ותגיד לך, עזבי, את בכלל לא שמה, אין שום קשר אליך בכלל. אין שום קשר. זה רק החברה. אנחנו דור שפל, אנחנו דור מסכן, אנחנו דור אומלל. ואז תנשמי לרווחה, תגיד אותו רק שיבוא משיח. זאת לא עבודת השם, בנות. אני מצטערת, זאת לא עבודת השם, וכי השם חשוד בעינינו? אם את מפנה אצבע מאשימה למישהו, את אומרת השם חשוד, חס ושלום. חס ושלום, הדרך של אמונה, או שאתה עשיו, או שאתה יעקב. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא.
צדיק וישר הוא, בנות, מה זה צדיק וישר הוא? מה זה, מה הפסוק הזה אומרים, אומרים לא פרשים? שאם חלילה יש גזרה במשפחה, לא על אף אחד מישראל, רק אצל הגויים שונאי ישראל. לפני שהקדוש ברוך הוא מביא את הגזרה, הוא בודק את כולם מסביב. בודק את כולם, את הילדים, את הנכדים, את הסבים, את הסבא, לא שונא, את כולם מסביב. ואם יש אחד, שהוא לא צריך לקבל את הגזרה הזאת, הקדוש ברוך הוא מבטל את הגזרה בשביל תינוק גם בן חודש. אבל אם הגזרה הזאת מגיעה, אם הצער הזה מגיע, צריכה לדעת שבדקו אותך בציציות בדין של מעלה והחליטו שהצער הזה מגיע לך. הצער הזה מגיע. למה? בסיבת חטאו, אומר הבא השם טוב הקדוש, בסיבת חטאו. אבל אנחנו, מה אנחנו מחפשות לעשות כל היום? תני לי לקרוא ספרים, תני לי לגמור את הספר הזה ולקרוא את הספר הזה, ולחכות לישועה, לשבת רגל על רגל, לשלב ידיים ולחכות לישועה. הרי אנחנו כל היום בישועות היום, כל היום מחפשים רק ישועות. למה אנחנו לא מחפשים לעבוד השם? למה? אני חבר, זה כל כך כואב לי, כל היום אני שומעת, עשית את קבלי ישועת, עשית את קבלי ישועת, עשית... לא רוצה ישועות! אני רוצה לעבוד השם, זה הכל, אני רוצה לעבוד אותך אבא, אני רוצה לעבוד אותך בכל לבבי ובכל נפשי ובכל מאודי, זה מה שאני רוצה. היום לצערי הרב, לאן הגענו? לאן הגענו? היש משכיל דורש את אלוקים, מה זה דורש? מחפש, תחפש אותי, את חפש את הישוע, תפסיקו עם הקיצורי דרך האלה. לא, אני רוצה לך להפריש חלב, יהיה בסדר. 40 נשים להפריש חלל לזאת שהיא תיקלט, מצוין, נהדר, אני הראשונה שאני אעשה, אבל בואי תבדקי למה את לא נקלטת. בואי תפשפשי במעשים שלך, בואי תבדקי את הראש לחצאית שלך, בואי תבדקי את הגרביים שלך, תבדקי את ההתנהגות שלך בבית. תבדקי, איך זה יכול להיות שכל כך התרחקנו, אנחנו לא רואים את השם. איפה השם בכל הפאזל הזה? לאן הוא נעלם חס ושלום? לאן? זה עלמא דשיקרא. כל היום חפשים רק קיצורי דרך, קיצורי דרך, קיצורי דרך, קיצורי דרך. הלו, את מפרישה חלה בכדי לבקש מהשם, עזור להתקרב אליך. עזור להתקרב אליך. למה אני צריכה ללמוד קו הישועות בשביל לקבל ישועה? אני רוצה ללמוד קו הישועות בשביל להתקרב אליך, אבא. שנזכה להתקרב אליך. לא רוצה ישועות. הישועה הכי גדולה בעולם זה להיות קרובה לאבא. זה להיות קרובה לאבא. אל תחפשו קיצורי דרך. אז יבוא, אז בסדר, אז תחלימי מזה, יבוא משהו חדש. מה לעשות? אז לא תעשי את השיעור שלך, זה לא יקרה. זה לא יעבור. אז לא תביני שאת צריכה להשתנות, זה לא הולך לעבור. במתוקות שלי, זה לא הולך. אנחנו מחפשים קיצורי דרך. הלו, תעשי את זה, תקבלי את זה, תעשי את זה, תקבלי את זה, תקראי את זה, תעשי את זה. סליחה. על מי אנחנו עובדים שאנחנו דתיים? על מי אנחנו עובדים? אני אומרת בבנות באמת, בכאב, בא לי לבכות. פשוט לבכות. לבכות, היש משכיל, דורש את אלוקים. הקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו, משה עבדי. עבדי, אתה עבד שלי. כמה עבדים אתם מכירים היום? כמה? כל אחד נהיה לי יותר אדמור מהשני. כל אחד נהיה לי פוסק הלכות. בנות יקרות. מי יודעת פה כמה זה כביצה? כמה זה כזית? אפילו לא מונחים שם בכלל. כמה זה ביצה בלי קליפתה, מתי אני נוטלת ידיים עם ברכה, מתי בלי ברכה, מתי, אנחנו יודעים בכלל הלכות? לא, היא לא יודעת הלכות, זה לא חשוב. למה? כי אף אחד לא הבטיח לה ישועה בהלכות. זה מה לעשות? זה מצוות שאדם דש בעקבה, בסוף אתם תגלו שהמים האחרונים היה השכר הכי גבוה בעולם. בסוף אנחנו נגלה שהנטילת ידיים, הכביכול הפשוטה, שאני אומרת לכם, אתם לא מונחות בהלכות האלה. זה הדבר הכי חשוב בעולם. אבל אף אחד לא יבטיח לכם ישועה. אז אתם לא רצות לעשות את זה בכלל. זה לא רק אתם, זה כולנו, לצערנו הרב. אף אחד לא מבטיח לי ישועה. אבל למה אני צריכה ישועה יותר גדולה מאשר לעשות רצונו של מקום? ואני שואל אתכם שאלה פשוטה. יש מתנה יותר גדולה? אני עושה רצונו של מקום? אין מתנה יותר גדולה מזאת. אין, מה זה משנה? אני אזכר או לא אזכר למשיח? זה בכלל לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. תפסיקו עם הריצה המטורפת הזאת. תפתחו את הספרים, תבינו מי יזכה ומי לא יזכה. אני רוצה לזכות להיות עבד השם, זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה, לזכות להיות עבד השם. וכל מה שקורה לנו היום, תבינו מי שיזכה לגאולה, זה מי שיהיה תפוס באמונה. מה זה אמונה? אבא, אני השם. אני השם, אבא, אני השם. אני לא בסדר. נשים כל הזמן קוראות עם דפדפות, גורסות לי עוד ספר ועוד ספר ועוד ספר ועוד ספר, ואני אומרת לכם, לפעמים חס ושלום יש מצב שזה יהיה קטרוג עלייך.
חס ושלום זה קטרוג עלייך. הקדוש ברוך אומר, סליחה, את קוראת את זה כל שבת, ואת לא מקיימת. את קוראת את זה ואת לא מקיימת? אוי ואבוי לך. אנחנו קוראות בספר דברים, והאם לא תשמע בכל השם אלוקיך לשמור, לעשות את כל מצוותיו. אין חלק, אין חלק לא. את כל מצוותיו. וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. כל הקללות. אל תבכו, אחר כך אל תתפלאו, בנות יקרות. לא להתפלא. לא להתפלא. קשה לי, לא מסתדר לי, לא הולך לי. בנות, איפה אנחנו? אין לנו את הזמן לרוץ לפה, אין לנו את הזמן לזה, לא מסתדר לי להתפלל, לא הולך לי ככה, לא הולך לי ככה, אין בעיה, הקדוש ברוך אומר, אין בעיה בכלל, לא הולך לך לרוץ למצוות, לא הולך לך לרוץ לקנות גרביים, לסגור את הכפתורים, תרוצי להם הרי, הכל בסדר. אני אוכיח לך שאת מסוגלת לרוץ, ולרוץ נהדר. אני אוכיח לך, בוא נראה לך, אנחנו נבדוק את הכושר ריצה. מבטיחה לך, תרוצי הרבה יותר מהר לבית חולים. לא על אף אחד מישראל. למה בנות יקרות? כי אני לא נכנסת לאוהל, אני לא בודקת, אני לא מפשפשת, אני קוראת ספר דברים, ריבונו של עולם, תבדקי מה שם, תקראי פרק אחד כמו שצריך, בלי לרוץ, בלי לגרוס, בלי לחכות בסוף לקבל צ'ק של מיליון דולר. מבטיחה לך, אם תתעמקי בכתוב, מבטיחה לך, את תגיעי רחוק. כל עבודת השם שלך תראה אחרת, כל עבודת השם. אומר רבה השם טוב הקדוש בסיבת חטאו, אין בלבולים למעלה. אין בלבול למעלה, בנות יקרות, אין טעויות, אין יסורים ללא עוון ואין מיטה בלא חטא. אין דבר כזה, אין, תבינו, אין מיטה בלא חטא, אנחנו שומעים כל כך הרבה דברים. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אז כי הקדוש ברוך הוא חשוד בעינינו? אנחנו יודעים איך אדם מתנהג בחדרי חדרים? אנחנו יודעים איזה טינה יש לו בתוך הלב? אנחנו יודעים איזה שנאת חינם, מה קורה לו בפנים, בעומק, אנחנו בכלל יודעים? אנחנו לא יודעים. איפה אנחנו יודעים? אבל אם אדם שהוא מחזיק מעצמו, אדם חרדי, חרד על דבר השם, אין מציאות ללכת לישון בלי לעשות תשובה, בלי לעשות וידוי, בלי חרטה, בלי לבקש סליחה, בלי לחשוב, בלי נקות הלב, בלי נקות הלב, ריבונו של עולם. סופר שמרן עובדיה יוסף זצ"ל ישב שבעה על אח שלו. הגיע הרב שיינברג לנחם אותו. ומרן אמר לו, תתפלל עליי, כואב לי הגב. זה נורא היה לראות את מרן ככה, בוכה, פשוט בוכה. כואב לי הגב, אני לא יכול ללמוד תורה. והוא מוסיף ואומר לו, אין יסורים ללא עוון, אני בוכה על העוונות שלי. מרן עובדיה יוסף, הרב שיינברג מרוב הצער שהיה לו, התחיל לבכות יחד איתו. בואו, אני בוכה על העוונות שלי. תגידו לי באמת, בנות יקרות, ילד שלנו חס ושלום יורד מהדרך, ילד שלנו מתחצף אלינו, אנחנו נכנסות לחדר ובוכות, מורידות דמעות על החצאיות של הילדות שלנו? אנחנו מורידות דמעות? לא, זה לא חשוב. אני לא רואה את הילד שלי לא מברך. אני נכנסת לאול, אני עושה תשובה? אבא, חטאתי לפניך, אבא? אני טעיתי, אבא בשיקול דעת היום? אבא סליחה, אבא מכילה, אבא סליחה, אני אשמה. זה לא קשור לידה שלי בכלל, לא קשור לידה שלי בכלל. אנחנו מונחות שם בכלל? לא, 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 מה לעשות? אנחנו לא מונחות שם בכלל, לצערנו הרב, לצערנו הרב, בנות יקדרות. מה זה גאולה? אני מחבר את כל המציאות שלי לקדוש ברוך הוא. בנות יקרות, אדם שיש לו אמונה פשוטה ותמימה, יודע שהכל בסיבת חטאי, שמישהו הכאיב לי, מישהו העליב אותי, מישהו השפיל אותי, מישהו דרך עליי, מישהו פגע לי באוטו. זה רק בגללי. אמונה זה לא, אדם שהוא לא מקפיד על אף נברא בליבו. אם אתה מקפיד, אתה כמו עשיו. אתה בגלות, אתה במצרים, אתה רחוק בגאולה. אתה רחוק, תענכי מהיום עד מחר. את יודעת מה, גם חודש אני נותנת לך להענך, בסדר? אם יש לך הקפדה בלב, את בגלות קשה. את בגלות קשה, תבינו בנות יקרות איפה אנחנו נמצאים. אמונה זה לא מקפיד על אף נברא בליבו. למה אני לא מקפיד? הכל ממנו. הוא לא אשם בכלל. הרי למה דוד המלך התחפר לו כל עוון של בת שבע?
רק נקודה אחת, הרי כמה עונשים הוא קיבל, דיברנו זה בעבר, כמה עונשים הוא קיבל עם אבשלום, ועם אמנון ותמר, והמחלות שהיו לו, וכל מה שהוא עבר, מתי התחפר לו? עם שימי בן גרה, שאומר, השם אמר לו כלל, זה לא קשור אליו בכלל, לא קשור אליו בכלל, השם אמר לו כלל, למה? בסיבת חטאי, אני השם. אני לוקח אחריות מלאה, אני נכנס לאוהל ומפשפש במעשיי, אני יודע, אני לא בסדר, אני יודע, אני לא בסדר. אני לא בסדר, לא מאשים עם אף אחד אחר. אבא, אני מקפיד בלב שלי, אבא תעזור לי, אבא תרחם עליי, כואב לי. השפילו אותי, הכאיבו אותי, בגלל איך שאני מתנהג. בגלל שאני לא בסדר, בגלל שאני כל הזמן צועקת. כל מה אני מדברת בקול רם, אני כמו טרוריסטית בבית, כמו שוטר. כמו שוטר, כמו דיקטטור אנחנו בבית הרי. אנחנו לא סוגלות אפילו לדבר בנחת, כל אנחנו צועקות. אז מה את רוצה? מה נראה לך? כמה הקדוש ברוך הוא יכול לסבול את זה שאת כל היום צועקת ורודה בילדים שלך ובבעלך ובכל העולם? כמה עוד יכול לחכות? אבל יקרה משהו? לא, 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 אני אעשה איזה משהו קטן, אני אקרא איזה משהו, ניתן קורבן לקדוש ברוך הוא ויסתדרו העניינים. הכל בסדר. זה לא עבודת השם. מנות, זה לא עבודת השם, עבודת השם זה לעבוד חזק, זה להיכנס פנימה, זה לפשפש, זה להוציא את הפסולת. זה להבין, אבא, אני עדיין לא התחלתי לעבוד אותך, אבא. זה להבין, אבא, אם אני סובלת, אם יש לי איסורי, זה בגלל חטאי. אתם רוצות לדעת מה העוונות שלכם, תסתכלו על האיסורים שלכם. זה הכל, זה המראה אחד כנגד אחד. זה כנגד זה, בנות יקרות. הקדוש ברוך הוא אומר, את עשיו שנאתי. את עשיו שנאתי, מה אתה מתעסק בתוצאה? תתעסק בסיבה, תתעסק בשורש, תתעמק, תרד לפנימה, תסתכל. תתבונן, תתבונן, תתבונן. שרבקה אימנו, כתוב, התרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את השם. אומרים, מה אני תלך לדרוש את השם? בגלל שהתרוצצו הבנים בקרבה, יכל לדרוש את השם. כל המטרה שהילדים התרוצצו בקרבה היא אחת, לך תחפשי אותי. חפשי אותי. בעלך מעליב אותך, חפשי אותי. חפשי אותי. כי אם הוא מעליב אותך, או מישהו אחר מעליב אותך, תבדקי את מי אליו שיבוא לפני זה. אפילו לא שמות לב כמה אנחנו מעליבים את הילדים שלנו. כמה אנחנו מעליבים את השם. לא, אני כוח להתלבש ככה, מה אוף חם לי. רק האוף חם לי הזה, זה זלזול במצווה כל כך קדושה של צניעות. רק העוף חם לי הזה. זה הרבה חמבלים, לבנות לפעמים זה חילול השם, סליחה. אנחנו עומדות בתור בסופר, והעטופה ברוך השם, ואת כל העוף חם לי, עוף חם לי, עוף חם לי, עוף חם לי. גידו, די, דתיים האלה, יאללה, מספיק, פשטי. כמה אתם סובלים כל היום. כמה אתם סובלים כל היום. יאללה, דתיים האלה, כל היום סובלים. תחילו לשם לפעמים, בנות. אז הקדוש ברוך הוא, סליחה, מעליבה אותי. אז אל תתפלאי בעלך יעליב אותך בשולחן שבת, ויגיד לך שהאוכל לא טעים כל כך. אל תתפלאי, לא להתפלא, לא להרים גבה. לא להרים גבה, בנות. אם היית באוהל מלכתחילה, בפשפוש, בבדיקה, הדברים היו נראים אחרת. והתרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את השם. למה כל זה קרה לי? שאני אדרוש את השם, שאני אחפש אותו, אבא. שאני אחפש אותך. זה מה שאני, זה כל המטרה, בנות, זה גאולה. מה זה אמונה? מה זה אומרים שעם ישראל אנחנו נגאל בזכות האמונה? זאת האמונה. למה הערבים קמים עלינו? בגלל מי? בגלל מי הם קמים עלינו? בגלל שהם חיות? ודאי שהם חיות, אבל מי הביא אותם עלינו? השם. נתן ליבם לסנוע עמו. מה זה נתן ליבם לסנוע עמו? אני מכניס להם בתוך הלב שנאה. אני, כתוב במפורש. כתוב במפורש. איך תעשי בוטוקס? אמרתי לכם, מה עד מחרם? הקדוש ברוך הוא שבעל, לא תמצאי בחן בעיני בעלך, זה לא יקרה. תעשי בוטוקס, מתיחות, עניינים, שמן רימונים, שמן זית, שלא יעזור לך כלום. נשים כל היום צובעות את עצמם, מותחות, נשים כאלה, אין להם הבעה בפנים בכלל. מרוב שכל היום מתוחה, כמו לא יודעת מה. כל היום, נשמה, תאורה, כנסי פנימה לאוהל, תבדקי, פשפשי במעשייך. נשים אומרות לי כאלה דברים, ונשאר לי בן הסליחה, את מתפלאת 18? לא. את מתפחת! לא, לא מתפלאת 18. תתחיל להתפלא 18, תבקשי את קרבת השם, יהיה לך קרבה גם מהצד השני. זה הכל.
פשפשינטה. פשיטה, בנות יקרות, אבל אם אדם יהיה ומחתחילה בפשפוש, בבדיקה, זאת אמונה. זאת אמונה. הכל אומר הבעל שם דבר קדוש, הכל בגזרת השם ובהשגחה פרטית ובגלל החטאים שלי. שאני מזייף בעבודת השם, תאמינו לי בנות, כמה אנחנו מזייפים. סליחה, סליחה, מראש אני מבקשת סליחה, כמה אנחנו שקרנים. כמה אנחנו משגרים בעבודת השם, איזה משחק, איזה דמיונות אנחנו נמצאים. כי אם אדם ילך עם השפלות של עצמו, עם האמת, מה האמת שלי אבא? אני עבריין. שאני עבריין. שאני עבריין, זה המציאות. כי דוד המלך ככה חז. ככה חז, ככה אמר חז. אמר חזון איש מי שיש לו נשמה אלוקית. תקשיבו טוב. תמיד יש כאלה אוהבים לשמוע, יש לך, וואי, את נשמה גבוהה. מה זה את נשמה גבוהה? תבינו מה זה נשמה גבוהה. אומר חזון איש, מי שיש לו נשמה אלוקית, לא מאשים אף אחד במצבו. שמעתם? אף אחד לא אשם. מי אשם? אני. רק אני, רק אני, רק אני. אבא, כמה אני שחקנית בעבודת השם. כמה אנחנו לומדות הלכות ברכות. כמה אנחנו יושבות עם הספר, עם השולחן ערוך, אבא, מה עשיתי, מה לא עשיתי, מה אני יודעת, מה אני לא יודעת. רק כשהתחלתי ללמד ילדות, הבנתי כמה המצב קשה. אני אומרת לכם, זה פשוט צער. צער. למה? זה לא חשוב לנו. מה חשוב לנו החיצוניות? לא חשוב לי באמת להיות עבד השם. מה חשוב לי? יש איזה ערב ישועות, ערב הפרשה, התחלה אני ראשונה בשורה הראשונה, פתאום יש לי בביסיטר, פתאום יש לי זמן, פתאום יש לי דלה, לא הבטיחו לי ישועה בסוף, מה קרה? קופה רושמת, יש לי בסוף. שבי תלמדי הלכות, תביני כמה ברכות לבטלה את מברכת. כמה ברכות לבטלה את מברכת, אבל אם את עבד, אם את חפצה, כל מה שחשוב לך זה לעשות רצון השם, תשבי עם השולחן ערוך. תשבי עם הספרי הלכות, תבדקי, אבא, אני לא רוצה לעבור על עליו אחד שלך. לא רוצה. לא רוצה. לא רוצה לעבור דרבנן, אני לא מוכנה לעבור. אנחנו, כן, לא יודעת, שאלת שבוע איזה מישהי בטלפון, כי דיברתי איזה מה, אבל בואי, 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 בואי נחת לקרקע, תגידי לי, כמה גרם זה ביצה, כביצה? כמה גרם זה כזית? תתחיל לגמגל, 72, 44, בואי, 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 תלמדי את הספר, הלוך חזור, קדימה, אחורה, דברי איתי אחר כך. אחר כך נגיע לדברים נשגבים, תלמדי, תיזה, ניכנס לזוהר, ניכנס לזוהר, אני אשחה איתך, אל תדאגי. אני אשחה איתך. אבל היום אנחנו הפכו להיות מגרסות, כל היום גורסים, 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 גורסים. התכלס, השורה התחתונה, אנחנו מפספסים. מה השורה התחתונה? עבד של השם. אני אעשות עבד שלך, אבא. עשות הרצון האמיתי, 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 האמיתי. אם את תפשפשי באמת במעשייך, את תביני שאת לא מונחת במקום הנכון. זה איש אמת. על השקר הזה כואב לי הלב. על זה השקר. שאם ילד שלי לא נותן לידיים שיוצא מהשירותים, זה לא מפריע לי כי הוא זה הצחקנית. מה לעשות? מה לעשות? הצחקנית. אומר הקוצקר הקדוש, אם אתה לא רואה את השם בכל מקום, אתה לא תראה אותו באף מקום. בשום מקום אתה לא תראה אותו. אתה לא תראה אותו בכל דבר הכי קטן, בחיוך של ילד, בחיבוק של ילד, במבחן של נכשל של ילד, אתה בשום מקום לא תראה אותו. בשום מקום לא תראה אותו. אתה צריך לחפש אותו, אתה צריך להיכנס לאוהל, אתה צריך לבדוק, זאת אמונה. אמונה, זה לא אגיד טוב, אני זורק את השכל, אני משליך הכל על השם, ודאי, אבל לפני זה יש עבודה. לפני זה קודם כל בשורש יש עבודה. מי השם? מי השם? בנות יקרות. סיפור ידוע לרבי מזלוטשוב, זכותו תגן עלינו. שום אחד הוא ראה את הנכדה שלו, בוכה, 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 ושאל אותה, למה את בוכה? אמרה לו, אני שיחקתי מחבואים עם חברות שלי והתחבאתי, ועד שמצאתי מקום טוב לקח לי זמן. וחיכיתי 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 ולא קרה כלום עד שיצאתי החוצה. ובאותו רגע שיצאתי ראיתי שאף אחד לא באמת מחפש אותי. אף אחד לא מחפש אותי. בגלל זה אני בוכה. כמו שהרבי מזלוטשוב התחיל לבכות. הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא באמת מחפשים אותו. הוא מתחבא לנו, הוא נמצא מאחורי המניעות.
והוא נמצא מאחורי הכאבים, והוא נמצא מאחורי הירידה בדרך חלילה לילדים שלנו, והוא נמצא מאחורי החיוכים, והוא נמצא מאחורי זה שילד חלילה ירד מישיבה, והוא נמצא מאחורי העלבונות שאנחנו מקבלים, מאחורי הביזיונות, מאחורי הפקק שאנחנו עומדות ברמזור, הוא נמצא מאחורי הכל, אנחנו לא מחפשות אותו בנות. הרבי מזלוטשוב בכה, הוא אמר שהוא קיבל כל כך מוסר חזק מהנכדה שלו, שהוא אמר, אנחנו לא מחפשים את השם. אני לא מחפש את השם. שאם הילדה שלי הולכת בלי גרביים, אני לא מחפש את השם? אני לא מבינה שאני עשיתי כנראה משהו לא טוב לשם? אני חטאתי לפניך אבא, חטאתי לפניך אבא, זה לא כואב לנו. חטאתי לפניך אבא, סליחה. סליחה, אומר הבא שם טוב הקדוש, אם אתה תדע שזה אתה, מיד מוכלים לך בשנייה אחת. היום אנחנו מביאים לו קורבנות. טוב, אני אקרא כמה פרקי תהילים ונסגור פינה הבאה. דילים, דילים אנחנו עושים אותו. דילים, יש לנו דילים, דילים, דילים. דילים, בנות יקרות. אומר לנו חובת הלבבות, תקשיבו טוב. מי שמאשים אחרים במצבו, מגונה בשתי העולמות. בעולם הזה ובעולם הבא. תגידו לי את האמת, אבל בנות יקרות. בנט, בואו נהיה כנות קצת אחת עם השנייה, כמה אנחנו מאשימים אחרים במצב שלנו, במצב הכללי, במצב הפרטי, כמה? אומר חובת הלבבות, אומר חובת הלבבות, מי שמאשים אחרים במצבו, מגונה בשתי העולמות. הלכתי לבקר את אמא שלי, שתאריך ימים בעזרת השם, בריאות איתנה. לבקר אותה בבית חולים, ושם ידעים מישהי מאושפזת לידה, כמה היא קיללה את הרופאים. הוא באמת היה כל כך בסדר, הרופא, אומר, אני לא רוצה לנתח אותך סתם, אני רוצה עוד בדיקה לעשות. כמה היא קיללה. השם ישמור, אני אומרת, ריבונו, איפה אנחנו מונחים? עוד מה היא אומרת? שמעת, אומרת בטלפון, מישהו יתפלל עליי שאני אסבול. בונות, אנחנו לא רחוקות ממנה, שלא תתאו לרגע, אנחנו לא רחוקות, אנחנו כמו עשיו. אנחנו כמו עשיו. מעטים הם יעקב, ראיתי בני עלייה והם מעטים. עשיו יש הרבה בנות יקרות, ילד יורד מדרך, חס ושלום, כל הירידה הרוחנית שיש היום, תמשיכו להאשים את האייפונים מהיום עד מחר. מהיום עד מחר תאשימו את האייפונים. תפשפשו במעשים שלכם, תבדקו איפה האמת שלכם, אם אתם מחפשים את השם. השם כבר צועק, הוא רואה, את לא מתייחסת, אין בעיה, אני אוריד לך את הילד מהדרך, אולי עכשיו קצת תתייחסי אליי, קצת חפשי אותי. לא מבינה שזה אני עומד מאחורי הכל. בסיבת חטאך, כי את לא בסדר. כי את לא בסדר, כי אולי יש לך גבהות הלב, אולי לך שנאת חינם. על איזה משיח אנחנו מדברות, אנחנו בשנאת חינם, איזה משיח אנחנו מדברות, בנות יקרות, מאיפה זה מתחיל בכלל? השנאת חינם, הפילוג, הפלגנות, לא אלה שחורים, אלה לבנים, אלה אשכנזים, אלה ספרדים, זה למד פה, די! די! זה גלות, אנחנו בגלות קשה, גלות של הדעת. זה גלות הדעת, אין מילה אחרת. אין מילה אחרת, בנות יקרות. אני רוצה לחזור על משהו שבעבר הרחוק דיברנו עליו. פרשת וישלח כמדומני. כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. שיעקב אבינו, בנות יקרות, הוא נאבק עם המלאך עד עלות השחר. עד שהמלאך מבקש ממנו להשתחרר, ואומר לו, אני משחרר אותך בתנאי שתברך אותי. נכון? ואז הוא מברך אותו, לא יקרא שמך יעקב, כי אם ישראל. שואלים המפרשים, זאת ברכה? זאת ברכה? הרי אנחנו כל היום גורסות ספרים בשביל כל הישועות שאנחנו רוצות. זאת ברכה. נשנה לך את השם יעקב לישראל. אומרים המפרשים שיעקב, משון יוד ועקב. עקב זה המקום הכי נמוך בגוף האדם. וישראל זה אותיות לי ראש. שראש זה המקום הכי גבוה בגוף האדם. משהו מברך אותו זה דבר אחד. הוא אומר לו, אתה היום נמצא בדרגת יעקב, בדרגת העקב, באמונה נמוכה. אתה נמצא במקום נמוך כביכול של אמונה. אני מברך אותך שתעלה לדרגת ישראל, הראש, תהיה באמונה גבוהה.
תגיע סוף סוף לאמונה שצריך להגיע לשם. תגיע לשם. עכשיו, מה זה אמונה נמוכה? אכלו לי, שתו לי, גנבו לי, לקחו לי, עשו לי, ערבים, צ'צ'נים, חיזבאללה, בעלי, אחותי, דודה שלי, חמתי וסבתא שלי. זאת אמונה נמוכה. אמונה גבוהה. יש רק אחד שעומד מאחורי כל מה שקורה לי. רק אחד, בנות יקרות. רק אחד. אמונה נמוכה זה אני קורבן. עשו לי עוול. נכון? עשו לי עוול. אני אשם? אין מציאות כזאת. מה פתאום? אין מציאות. עשו לי עוול. סליחה, מה זה? זה עשקו אותי, לקחו אותי, גנבו לי. מה פתאום? אין דבר כזה. זה אמונה נמוכה. אני לא דברת מול חילוניות. אני דברת מול נשים שקלות עצמם עול מלכות שמיים. זאת אמונה נמוכה. אם אנחנו הולכים לטבוע מישהו בגלל שלקח לי כסף, זה אמונה נמוכה. יקרה שלי, זה אמונה נמוכה. הוא ברך אותו, תעלה לדרגה גבוהה, לדרגת יעקב, לדרגת ישראל, לדרגה גבוהה. וכשהוא יוצא משם, בנות יקרות, הוא מקבל מכה בירך, ומאז אנחנו לא אוכלים את גיד אנשי. אומרים, פרשים, למה? מה הקשר בכלל? מה הקשר בכלל? ומסבירים הפרשים שיש לנו בגוף האדם שסה גידים, נכון? גיד אנשי, שסה גידים, שזה 365. עכשיו חידוש מהמם. שסה גידים זה 365 גידים, ואומרים לנו הפרשים שכנגד 365 ימים בשנה. אוקיי? 365 גידים כנגד 365 ימים בשנה. אומרים המפרשים שכל גיד כנגד יום אחר בשנה. אומרים המפרשים שגיד אנשי הוא כנגד היום שנקרא תשעה באב. ללמד אותנו מוסר. מה המוסר הזה אומר? שבית המקדש נחרב לנו בתשעה באב בגלל שנאת חינם. אמונה נמוכה מובילה לשנאת חינם. זה לא אני, זה בעלי. חמתו משפיע, חמתי משפיעה עליו אש. זה לא, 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 לא. השכנה שלי עשתה לי את זה, בכוונה היא עשתה לי את זה, היא אוהבת להרגיז אותי. הילד שלי אוהב לעשות לי דווקא, דווקא, כל הזמן הוא עושה לי דווקא. די לדמיונות, זה שנאת חינם, זה מוביל לשנאת חינם, בנות יקרות, הם הביאו אותנו לשנאת חינם, גיד אנשי הוא נגד תשעה באב. בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. מתי מגיעה שנאת חינם שהאמונה שלך נמוכה? שהאמונה שלך היא פשוט נמוכה. זאת הנקודה, האמונה שלך היא נמוכה. את קורבן, את מסכנה, את אומללה, יש לך חיים קשים מאוד. כל אחת שאני אשב איתה, שתגיד לי שיש לך חיים קשים, אני אשב איתה מההתחלה ואני אומרת לך, אני אראה לך בדיוק איפה את לא בסדר. איפה את לא בסדר? גם הווידוי שלנו רק מהפה לחוץ, נו באמת. ווידוי של אמת היה לך. נשים אומרות לי, בחיים לא עשיתי וידוי, עד שלא שמעתי את השיעור שלך, חיים של וידוי. סוף סוף הבנתי, מה לזה לחזור בתשובה? אז מה את עושה בכלל עם התפחת בראש? תצעקי לשם, תחזיר אותי בתשובה. מה זה תשובה? זה וידוי. זה כאב. אנחנו לא יודעים אפילו מה זה תשובה. ואנחנו מחכים למשיח שיבוא. מי מוכנה פה בכלל למשיח? מי בכלל מוכנה פה למשיח? יש כאלה שאומרים שמשיח יבוא, זה יהיה חושך להרבה אנשים. יהיה אלם חשוך, אבל כל אחד מאיתנו, למה היא רוצה משיח? לא יהיה לי משכנתה, לא יהיה לי שכירות, אני אהיה בריאה, לא תכאב לי הרגל, הילד שלי יעלה לדרך, לא יהיה אייפון, לא ת... הכל לי יסתדר מצוין. גם פה אנחנו אגואיסטים. ואומרים לנו הפרשי דבר מדהים, בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. אומר, הוא מברך אותו, אני מברך אותך. שמה עכשיו, מיעקב, תעלה לישראל. מה זה ישראל? מה ההפך של שנאת חינם? אהבת חינם. כשאתה תהיה באמונה גבוהה, אבא, הכל זה אתה. איך דוד המלך אמר, זה לא, זה, זה, זה לא הוא, לא, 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 הוא לא כלל. אל תהרוג אותו, אומר לו יואב בן צרוי, אל תהרוג אותו. השם אמר לו כלל. אם אתה באהבת חינם, אתה כמו דוד המלך. שדוד המלך אבשלום אנס את נשותיו, עשה דברים חמורים מאוד, רדף אחרי אביו, ובסוף שהוא נהרג, מה הוא אומר? אבשלום, אבשלום, מי ייתן לי מותי תחתיך? מי ייתן לי שאני אמות במקומך? אנחנו סוגלים לדבר ככה על מישהו שעושה לנו רע? לא, לא,
כל הברכה שלו הייתה אחת, לא ישמע, לא יקרא שמך יעקב, כי עם ישראל. עכשיו אני קורא לך ישראל, אני מברך אותך שתזכה לאמונה גבוהה, אמונת הראש, אמונה גבוהה, כי אמונה גבוהה מביאה למה? לאהבת חינם. אנחנו עדיין נמצאים במקום כל כך, כל כך, כל כך נמוך. הבא שם טוב, הקדוש אומר, צריך אמונה גדולה מאוד בכדי להבין שאני עוצר לעצמי את הצער בידיים שלי. אנחנו לא מחברים את התוצאה לשורש. אנחנו לא מבינות שהכל זה עוונות שלנו, חטאים שלנו, ואף אחד לא, בנות יקרות, לא ממקום שיפוטי אני אומרת את זה. אני אומרת, בואו ננקה. בואו נביא שאף אחד לא עושה לנו רע. אף אחד לא עושה לנו רע. כל הקדוש ברוך הוא חתם בכדי לתקן אותנו. דוד המלך אומר פרק למד ח' בתהילים, ומכאובי נגדי תמיד, כי עווני אגיד. אדאג מחטאתי. אני דואג מחטאים שלי. יש פה מישהו שדואגת מחטאים שלה? אבא, איזה חטאים יש לי. מה יהיה עליי? אנחנו לפני פסח, בנות יקרות. אנחנו צריכות לצאת ממצרים. מצרים במקום צר. זו חשיבה שלנו כל כך צרה. היא צרה החשיבה שלנו. מקום צר, זה לחשוב שמישהו אשם במצב שלי. הדרך למגלות, לגאולה היא אחת. תחבר את כל המציאות שלך למי שאמר והיה העולם. מי שאמר והיה העולם. בנות, זאת אמונה. זאת אמונה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, יתברך ברחמים גמורים, להיות באוהל, באומץ, לפשפש במעשים. נגיד השם, אמת עשית ואני הרשעתי. ומיד מתחפר לו, מיד מוכלים לו. בעזרת השם יתברך נזכה כולנו לגאולה שלמה מתוך רחמים, בריאות ושמחה, והכי חשוב, שנזכה להיות עבדים של השם באמת. אמן, כן יהי רצון.